זאת שלומי, הערה פסטורלית בגליל המערבי. 5 דקות מאכזב. אתם יכולים להריח את האוויר הצח? אז זהו, לא בשכונה שלי. אצלנו בשכונה, הרחובות קשורים או לרבנים או לצבא. זה הבית שלי. 2 הורים, 7 אחים וויקטור אחד. זה אחי הבכור ויקטור. הוא נפטר לפני 5 שנים משימוש ממושך בסמים. במשפחה קוראים לזה נפטר ממחלה. 50 מטר ליד שוכב בן דודנו, גם ויקטור, שנפטר חודש לפניו, מאותה מחלה. אמא שלי אומרת שהכל חלק מכללה. מי שקרוי על שם סבא שלי ויקטור, ישלם בחייו. הכל משונה, הכל מוזר במשפחה הזאת היה. ואני לא צוחק. בכלל לא צוחק. מה אתה חושב שקרה? לא יודע. אני, אמיתי. אמיתי, אמיתי. זה הכי מפחיד אותי. נו? שיש כללה. למה? כל האסונות האלה? תכלס, יש לך ממה לפחד. ברור. אתה ויקטור חי היחידי שנשאר חי. אבל הכללה לא רק על השם. לא רק על חי ויקטור, כל המשפחה. כל המשפחה קיבלה חפטה בראש. בוא נדוד שלך נפל עליו טון באילת. טון, מחולה, טון. נפל עליו ושני שאמרתי שפתחו אותו כשהוא הגיע לבית חולים, הוא התפוצץ כולו, האיברים שלו נדבקו לתקרה. יפה תואר. כולם יפה תואר היו. למה, מה היה חסר להכיח? אבל מה זה יופי? למה, מה, אנחנו אנשים רעים לדעתך? לא, זה לא עניין של רוע. למה דעתך עכשיו נחקומנו ישרה? חס וחלילה. אז אני אומר לך, שלא. זה המחלה שלגדה אותנו. מה זה 14, 13? לא יודע. אולי זה השורות? אנחנו נקרא 3 אמרת, לא? 3, נכון, אז נו. 3, 15, 14, 3 שמה. סבא! סבא! איפה זה? יאללה, יצאתי לחפש את המקור של הכללה. 5 שנים בבילוש הכינו אותי בדיוק לרגע הזה. לסבא ויקטור היו 13 ילדים. מת, מתה, מת, נתקעה באיראן, מת, מת, מת. מי שנשאר זה דוד לולו. אמא, איפה דוד לולו? בירושלים. אני מחפשת את דוד שלי, אני לא יודעת אם הוא גר פה, לולו חדד? כן. איפה? את הגעת לטוב. כן? פה? לא אני. אה. לא אני, זה הם. את רוצה שאני אעזור לך לקרוא לעולם? כי יש לי קול לעין הרע. מרגול! מרגול! רחל! מרגול! לי אין כעס, באמת לי אין כעס, לא עליך, לא על אבא שלי, אבא שלי מכור, אתה מכור, אני מכור נקי, אין לי כעס על זה. שיש מתחתים בגן עדן.